אז הנה מישהו מחזיק לי, בטיחות מעל הכל. אני יכול להגיד, אם מישהו עכשיו יעבוד עם המקדח כוס, תשימו לב שזה לא עובד אינטואיטיבית, אתה צריך שהמקדח יסתובב מהר, אבל אתה תרד לאט. אם אתה תרד מהר, אז הוא יתקע בפלסטיק ויעצר. ואז מה שיקרה, הוא יסובב את המיכל. אז מישהו צריך להחזיק את זה טוב. אז אני מסובב מהר. ראיתם שאני יורד לאט וקצת ככה מרגיש את זה. באיזשהו שלב ראיתי שהוא נתקע לי ועליתי למעלה. עכשיו, יש לי חור מאוד מדויק, תראו שכשאני מפיל את העציץ פנימה הוא נתקע לי, בסדר? אז זה מאוד קל, והעציץ... העציץ הזה, אתם תראו שהכמות שיורד למטה, היא ממש, הוא מגיע כמעט עד לתחתית, זאת אומרת שאני יכול לנצל את המים בצורה מלאה. אז עשינו חור... מה? תכף, נעשה אחד הדגמה. ואז... כן, שהוא יהיה עם החור... רגע, אז בואו נמשיך, אנחנו עכשיו עובדים על המיכל הפנימי. עשינו חור אחד, עכשיו אנחנו צריכים לעשות חור לצינור השפיה. אז אני רוצה... הבאתי את הטוש משם. אני צריך... כן, תודה. אני צריך ש... יש לי טוש, יש לי טוש. רגע. אני רוצה שזה ירד על התחתית, נכון? אז אני אסתגל או שיבלוט קצת. שוב, זה לא צריך להיות מדויק בול, תודה רבה. זה לא צריך להיות מדויק בול, אבל אני אעשה את זה קצת למעלה. סימנתי לי, אבל תשימו לב שאני לא אחתוך ישר, אלא אני אחתוך מהלחסון. אז... מי שרוצה, אולי תתן. מי שהיא רוצה לחתוך עם ה... אני. זה הזמן... בינתיים את שותה ואוכלת. וואו. היא מקבלת כוח, ואז... כדאי לעבוד ביחד ולהחזיק את זה טוב. שוב, זה פלסטיק. העסקים צריכה להיות בשיא המהירות, והקצב הוא איתי. אז הוא תחת לשם? תחת, ככה. בואי תעמדי לי על זה קודם כל. קודם שיסתובב ואז תהיה על הקו, את לא על הקו. תתקרבי עוד קצת. תתחיל מכף. זה סבב. כן. קודם תתפילי לפני שזה נוגע בפלסטיק. תתפילי מהר, זה לא מהר. מחיאות כפיים, מחיאות כפיים. יודעים מהם, היי! זה עשה אלכסון? עכשיו, תראו... זה לא אלכסון גדול. את המקל בדרך כלל אני משתמש בצינור של חשמל שהוא של אחד צול. ואז המקדח כוס הזה מתאימה. הצינור הזה שמעוז הביא הוא קצת יותר, עם קוטר יותר רחב. מה זה, 25? נראה לי ככה. זה 32. אז אנחנו צריכים לעבוד, לעשות החלפה פה. אז אנחנו נעשה איזה פס ייצור, אני רק אראה לכם. זה המון עבודה הדבר הזה. לא, זה לא המון. אני צריכה את כל הדברים. לא, בסדר. עשיתי אפשר לבני הכלים האלה, אני אומר. חדר יותר קטן? אז אם אני עכשיו רוצה לעשות איפה אתה עושה חור? בצד. אז פה זה יותר קל כי זה קטן. אז עשיתי חור. בסדר, גמרנו את המיכל הפנימי.
אמרנו מיכל פנימי, וזה... זה... אבל איך אנחנו מוציאים הכל בדיוק לאותו גודל? נגיד עכשיו זה גדול מדי. לא, זה לא נורא, אדמה, אז קצת אדמה טיפול, אבל אמרנו, האדמה... אני מוכסים להגיד פלסטלינה או כאלה דברים? לא צריך, לא צריך. האדמה תהיה רטובה, קצת טיפול למטה וזהו, ואז היא לא טיפול כי היא תחזיק... רגע, אין לנו עציץ. לא, זה... יש עציץ, אבל יש פה... המיכלים האלה לא מתאימים, המיכל הזה הוא שונה. אז לכו לאדום. אנחנו פה עושים את זה. פשוט לא היה לי מקדח כוס בדיוק כמו הקוטר שמעוז הביא. שוב, אני בדרך כלל... רגע, אבל זה שאלה, אז אולי כדאי לשים את הלבן בפנים והאדום להשתמש בזה, או ש... אפשר. כי זה שאלה אחרי מהבית, אתה לקחת את זה הביתה, נכון? רגע, מדגימים רק את העיקרון. אוקיי. רגע, פה אני צריכה לעשות לו חור. כן, חור קטן. אוקיי. בואו נגמור את זה. נגמור אחד. בסדר, עכשיו, תראו, עכשיו אני, מה נשאר לי לעשות? הפנימי מוכן, רק החיצוני, מה אמרנו שיש בחיצוני? החורי ניקוז, זה הכל. איך אני יודע לעשות את החורי ניקוז? אם אני אקח, הרי הגובה של המקום שהמים יהיו, הוא בדיוק הגובה הזה, כי פה זה נתקע. אז אם אני אקח עכשיו את זה, אסמן את הנקודה, ועכשיו אלך פה. בסדר, לא משנה, עם סרגל, איך ש... כמה נקודות? אני עושה שלוש, אין לזה גם אחד מספיק, המים בסוף יצאו, אבל אני מעדיף בגשם חזק שיהיה ניקוז מהיר. אז עכשיו יש שם... אנחנו נקבל את הכל. זה גם מקדחה, אז בואי את הסיכורים. אני רואה מנתבים. לא, אין פה. צריך ללחוץ קצת, אני אעזור לך. מאחור, תלחצי, תסובבי כשאת מוציאה. אני אראה לך יותר קל כשאת מסובבת. כן, זה מחליק קצת, לא נורא. אפשר לתת בקיים? לא, אתה לוקח עם מסמר. אפשר עם מסמר לפני זה, ואז הוא בורג. או המלחם, או... כן. זה גם לא. תראות על הידיים. אז זה יהיה קצת... עכשיו תראו, באמת הדגמנו פה, זה לקח טיפה למה שאתה כבר עשית כמה פעמים, באמת, 15 דקות. זה לקח 7.5 דקות. זה אומר שצריך... זהו, ועכשיו רק צריך לשים... צריך תחתית עכשיו. למה? זהו, זה התחתית. כי אם זה נוזל, החוצה ואתה על גג, אז הם... יש ניקוז לגג. מה זה על גג? כשיורד גשם גם הגג. גם לגג יש ניקוז. עכשיו רק צריך לשים אדמה ושתיל וזהו. רגע, לא יהיה כמעט מים שייצאו. ברור, כי זה בחלק הגבוה. השיטה הזאת, אני לא חושב שהדגשתי כמה היא חסכונית במים. זה משתמש בכלום מים. זה כמעט כמו הידרופוניקה, כי בהידרופוניקה זה סירקולציה. זה המים שיעלו למעלה, זה בדיוק מה שחסר בקרקע, וזה מעט. זה ישתמש במעט מאוד מים. אני רק בשביל הוידאו, כרגע מה שנשאר זה רק לשים אדמה, תערובת שתילה, עם 10-20% קומפוסט, ולשתול, נכון? ופעם ראשונה להשקות. פעם ראשונה, כשאני שם אדמה, תזכרו, לוקח זמן למים בכוח הנימיות לעלות. אז כשאני מכין בפעם הראשונה, אני משקה מלמעלה, שותל, מכאן והלאה, זהו, אני רק אשקה דרך הצינור, מלא מים.